בשבת בבוקר הוא אמר לי, אמא, אני הולך למסיבת בריכה. והילד שלי בן 16, היום אני הולך לשתות. עכשיו מצד אחד זה כיף שהוא אומר לי, כי הוא יכול גם לא להגיד לי, ואני גם יכולה להגיד לו, אל תשתה, וזה ממש לא יעזור, כי אם הוא ריט, ואם, את יודעת, אנחנו יכולים להגיד עד מחר, בפועל זה בדיוק כמו לדבר למודע. אל תשתה, אל תגזים, אל תעשה שטויות. איזה ילד הולך לפי בעצם החוקים האלה שאומרים לו. אז איך מייצרים בעצם השפעה? זה נקרא שפת מילטון, שאתה בעצם מייצר השפעה בלי שהבן אדם בכלל מרגיש. אחרי שעשינו הצטרפות טובה, זה אומר שישבנו איתו ותרגלנו איתו, אני ובעלי, איך שותים שוטים של מים. ממש מתרגלים איתו את הפעולה כדי שהוא ידע איך עושים את זה. ואז אני נותנת לו כל מיני עצות, כמו תאכל לפני כדי שהאלכוהול ייספג, ואל תערבב. ותזכור שאף אחד לא יודע כמה שתית. אמרתי לו, שים לב חיים שלי, תשמור על החברים שלך. שזה, ברגע שאתה עושה את זה לילד, אתה בלי שהוא בכלל ידע וישים לב, אתה שם לו קצת את השכפ"ץ של המבוגר האחראי. שמאותו רגע הוא פשוט הופך להיות אחראי על החברים שלו, וכשבן אדם אחראי, הוא לא עושה שטויות, הוא לא מגזים, הוא לא יכול לאבד שליטה, כי הוא כרגע יש לו תפקיד.